שלום לכם. אתם בטח מחכים למשהו על קורונה, נכון? אז תקשיבו סיפור. זה היה כשחזרנו מבית הכנסת בליל שבת. היו לנו אורחים, ובשביל האורח שלנו, העלייה מבית הכנסת הביתה לא הייתה קלה. בכל זאת בן אדם לא צעיר, לא רזה. אז עצרנו לנוח באמצע הדרך, והוא סיפר לי איך הוא התחיל לשמור שבת כהלכתה. כשחזרנו בתשובה הוא סיפר לי, אשתי עקפה אותי. לא שאני לא התקדמתי, אבל לי באופן אישי הייתה בעיה עם השבת. שמרתי אותה כמו שצריך, אבל על הסיגריות לא הצלחתי לוותר. כשראיתי שזה גורם לי ולאשתי לבעיות בשלום בית, התקשרתי לרב שלי כדי שיספק לי יותר זמני לעשן בשבת. 3 חודשים אמרתי לו, 3 חודשים ואני מפסיק לעשן בשבת. אי אפשר ככה ביום אחד. הרב צחק עליי ואמר לי שהלכה זה לא תוכנית כבקשתך, אבל אני התעקשתי. אתם הרבנים, אמרתי לו, אני מכיר אתכם, כשאתם רוצים, יש לכם את הספרים לשעת הדחק. אז אני, כבוד הרב, אני שעת הדחק, תעשה משהו בשבילי. ואז אהרון, הרב אמר לי ככה במילים האלה, תגיד, כמה אתה מעשן ביום? קופסה, אמרתי לו, 20 סיגריות. אתה יודע, שאל הרב, שעל כל שאיפה מהסיגריה אתה עובר על חילול שבת? אתה מודע לעונש שמקבלים על כל שאיפה מהסיגריה? אני יודע, אמרתי לרב, אבל אל תלחיץ אותי, לכן צלצלתי אליך. אז תקשיב, אמר לי הרב, אם אתה מפחית מכל סיגריה 2 שאיפות, כמה סקילות אתה חוסך כל שבת? 40, נכון? אז תעשה חשבון. והוא סגר את הטלפון. בליל שבת, אהרון, ישבתי עם אשתי לאכול, ואז אחרי הדגים הוצאתי סיגריה עם הכשר של הרב שלי. כשאשתי ראתה את זה, היא כמעט התעלפה. אז אמרתי לה שיש לי אישור מהרב, והיא תקעה בי מבט מלא בוז. הרב, היא אמרה, הרב הרשה לך לעשן בשבת? כן, אמרתי לה, רק אמר שאני צריך להשאיר לקדוש ברוך הוא 2 שאיפות מכל סיגריה. אשתי אהרון קמה מהשולחן ואמרה לי שאני לא שפוי, שבאף מקום לא כתוב דבר כזה, ושהיא הולכת לחדר, ושמצידה אני יכול לעשן עם הקדוש ברוך הוא כמה שאני רוצה. בקיצור, אהרון, הסיגריה באה, אבל אז הלכה השבת והלך גם השלום. אבל את האמת, אהרון, לא עשיתי חשבון. העיקר שאפשר לעשן ועוד לפי ההלכה. הבעיה היא שכשנשארתי לבד עם הסיגריה, התחלתי לחשוב מתי אני משאיר לקדוש ברוך הוא את 2 השאיפות. מצד אחד, עדיף בהתחלה, כי אז כבר אין נקיפות מצפון, אבל מצד שני, הוא הרי לא מעשן, אז למה לא להשאיר לו את השאיפות שלה בסוף? בקיצור, עד שהחלטתי, אהרון, מתי להשאיר לו את השאיפות, נגמרה לי הסיגריה, ואז זה קרה. תראה, אהרון, אמר לי האיש, אתה לא מכיר את העבר שלי, אבל כמעט אין אדם במדינה שלא מכיר אותי. אני ליצן. אף פעם לא הייתי בן אדם רציני, מעולם לא התביישתי מאף אחד, לא ידעתי מה זה להסמיק, אבל באותו רגע, כשראיתי את הסיגריה גמורה, גם הסמקתי, אהרון, וגם התביישתי. 0 אתה, זה מה שאמרתי לעצמי. 0 מאופס, תראה מה עובר עליך. אשתך בחדר בוכה ואתה פה עם סיגריה קפואה, ובמה אתה עסוק? במתי להשאיר לקדוש ברוך הוא את השאיפות מהסיגריה? אתה 0, אתה פשוט כלום, אין לך גרם של אופי, אפילו ילד יותר מבוגר ממך, ואתה כבר סבא לנכדים. ואז אהרון קרא לי משהו. הוצאתי את החבילה מהכיס, זרקתי אותה על הארון, ואמרתי לעצמי, עד מוצאי שבת אני לא נוגע בזה, לא בשביל הרב, לא בשביל אשתי, ואתה יודע מה, אהרון? גם לא בשבילו, רק בשביל להוכיח לעצמי שבגיל 65 אני יכול להחליט בשביל עצמי. וזה לא היה לי קל. בשבת בצהריים, אהרון, התחלתי לבדוק בקיצור שולחן ערוך, אם אפשר לצרף את השמש ל3 כוכבים. וכשיצא שבת, עשיתי הבדלה, ומברכת בורא מאורי האש הדלקתי את הסיגריה. אחר כך התקשרתי לרב. למה? כדי לסגור איתו חשבון. אתה ערמומי, כבוד הרב, אמרתי לו כשהוא ענה לטלפון, שיחקת לי ברגשות בשבת, עבדת עליי בלי שאני ארגיש, אבל מה? הצלחת, כבוד הרב. אז זהו, אהרון, אמר לי האורח, מאז אני לא מעשן בשבת, וגם קיבלתי מתנה. למדתי משהו. למדתי שברוחניות אין דבר כזה הכל או כלום. למדתי שכשהבן אדם עושה צעד אחד לקראת הקדוש ברוך הוא, השם נותן לו כוח להתקדם, אפילו אם הצעד שעשיתי הוא צעד קטנטן, אפילו אם זה 2 שאיפות בסיגריה. הרב שלך צודק, אמרתי לו, אבל הוא לא המציא את השיטה. הוא בנה על מה שכתוב בפרשת השבוע.
פרשת ויקל אמרתי לו, התורה כותבת על שמירת שבת, והיא מצווה, 6 ימים תעשה מלאכה וביום השביעי יהיה לכם קודש. ועל זה כותב הנציב, מה זה יהיה לכם קודש? והוא משיב, ינהגו בו קדושה כל אחד לפי ערכו מפני שהיא קודש. הבנת? בדברים הקצרים האלה הנציב מלמד שיש ביום השבת קדושה שמשפיעה על היהודים בכל מדרגה שהם נמצאים. הוא מלמד שאצל כל יהודי יש משהו בשבת שהוא לא כמו יום חול, ולכן כותב הנציב, השבת גם נקראת אות. למה? כי במה שאומות העולם רואים שישראל נזהרים בשמירת שבת, אות היא לכל העולם. כי אפילו גוי, הוא כותב, ישיג איזו התעלות הנפש משבת, אבל מה שישראל ישיג, קדושת הנפש בשבת, בלי שום הרגש חיצוני. אות הוא שהקדוש ברוך הוא בעצמו מסייע לקדש את מי שבא להתקדש. אתה מבין, אמרתי לו, מהדברים של הנציב, הרב שלך למד את הפטנט הזה עם 2 השאיפות. לפי הנציב, התורה מלמדת, ודווקא במצוות השבת, שכדי לזכות לקדושת שבת, לא צריך הרבה. צריך רק לרצות. למה? כי לשבת יש קדושה עצמית, ולכן מי שמחפש אותה, גם אם הצעד שהוא עושה הוא צעד קטן, הקדושה של השבת כבר משלימה את ההמשך ודוחפת אותו קדימה. לכן כל הקושי, אמרתי לו, הוא רק בצעד הראשון, ב2 השאיפות של הרב שלך. אז זהו חברים, זה קרה לפני כמעט 20 שנה, כשקורונה הייתה עוד רק בירה, וכשבידוד היה שייך רק לברסלב. היום זה כבר סיפור אחר, והשבת הקרובה היא תוכיח. השבת, חברים, גם אם נרצה וגם אם לא. אנחנו שובתים ממלאכה, אין נסיעות לים וגם לא לחיק הטבע. בקיצור, הזירה כבר מוכנה. כל מה שנשאר זה לנצל אותה. אנחנו כבר בין כה וכה בבית, כבר בין כה וכה עם המשפחה. אז למה שלא ננצל את השבת הזאת כדי לעשות את הצעד האחד הקטן לקראת שבת המלכה? כל אחד מהמקום שבו הוא נמצא. אתם יודעים מה? אם חז"ל אמרו שהשבת היא מקור הברכה, עם יד על הלב, לא שווה השבת שנסמוך עליה במצב הזה, הרי בין כה וכה אין לנו הרבה מה לעשות. אז אם לא לעשות, לפחות שהלא לעשות יהיה לפי התורה. ולאלה שעדיין מתנדנדים, יש לי עוד משהו קטן. לפני חודש בערך אמר למישהו בסוף סמינר של ערכים שהתורה היא אמת, אבל הוא לא יכול לשמור שבת. כששאלתי למה, הוא אמר שזה היום היחיד שלו עם המשפחה, ושהוא לא יכול לעבור שבוע בלי לבקר את ההורים. בקיצור, לא יכול לשמור שבת. לפני 10 ימים הוא התקשר ואמר לי שאחרי שבועיים בבידוד התברר לו שאפשר לשמור שבת לא רק יום אחד בשבוע, אפשר לשמור שבת 2 שבועות שלמים. ועוד מילה, חברים, תודו שלא צריך להיות דתי כדי להסכים שהשבת יכולה לשמור עלינו לא פחות טוב מטישו. שבת שלום.